מה קורה אנשים? השם שלי דפיקו, זה פלג, זה גייס לנו, ולגיא אין חברים, אנחנו בפודקאסט האשכנזים. זה היה יכול להיות האינטרו הכי מהיר שעשינו, אבל... הוא רוצה להתערב על זה, חכה. יואו. מה קורה בפרק גייסלום והתקן פלג די ודפי קוקי והיום אנחנו בעוד פודקאסט של אשכנזים. שלום קלטי לעסק סיבה, אנחנו מוכנים לעשות קונסטנטין הזה למשחק בפרלמנט וברכבת בממלכה. טוב. אוקיי. אז היום אנחנו עומדים לדבר על נושא שאני מאוד רציתי לדבר עליו. הוא מאוד נוגע לליבי. זה גם נכון. אני תמיד פחדתי אבל מחוקר הטאפר. המיקרופון שלך כאילו נשפר. כן, זה פשוט התפחלץ אחי. אני ממש פחדתי חוקר הסייבר. מהתביעה המשפטית. אבל... חוקר הסייבר. אין לי פיפי אחי. חוקר הסייבר. אין אחי הוא גדול. Facebook is on Instagram today. That's my favorite תסביר one על so מי far. או על מה אנחנו... זו רק הדקה הראשונה ואני כבר בוכה. רועי, תסביר על מי אנחנו הולכים לדבר היום. על חוקר הסייבר! That's my favorite one so far. Nice job guys, לנו. וואי, תקשיב, זה היה אחד ממש טוב, וואי. טוב, מתחילים לדבר רציני? כן, עכשיו אפשר להתחיל. לי אין בעיה, כאילו נשמע לי שאתה קצת בפלשבק מווייטנאם. אז תתחיל גיא, אנחנו נזרום. היום אנחנו הולכים לדבר על הזוג האהוב על כולם, ספייסי ודניאלה. ושאני אומר לדבר זה שאני עומד להוציא את כל השיט שיש לי עליהם. אבל רק גיא, כן? כן, רק אני יכול למלא פודקאסט שלם שמדבר על חרא עליהם במשך שעה, אפילו יותר. חצי שעה ראשונה קטשופ. בן זונה, תקשיב שנייה. לפני שהפודקאסט מתחיל, אני רוצה להגיד שכל מה שגיא סלנוב אומר הוא בבעלות גיא סלנוב בלבד. לא, זה בבעלות הפודקאסט האשכנזים. כל דבר שאני אומר, או פלג אומרים, אוקיי? כל דבר לא קשור לגיא. או פלג אומרים, לא קשור לגיא, שמעתם? גיא בדעותיו של עצמו. אז תפסיקו להגיד, אתה חושב כמו גיא אסלנוב. לא. הילד הזה קוקסינל, והוא איתי בפודקאסט איכשהו, אני לא יודע איך זה יצא. כן. אוקיי, אני רוצה שרועי יתחיל, אני רוצה שנשמור את החלק הכי טוב, שזה אני בסוף. אוקיי. אז אני אתחיל. כן. אז כמו שאמרתי קודם, אני חושב שהדעות שלי הן... הדעות שלי, וכאילו, כל מה שאני אומר פה... כן, אבל אנחנו... גיא, תסתום את הפה, אתה רוצה לשמור את עצמך לסוף? אז סתום את הפה! אוקיי. סליחה. אהבתי. שומע מוקרויטין, שומע. אוקיי. אז בעצם, אני חושב שהדעות שלי לגבי אביליניה והחברה שלה... הוא קרא לו אביליניה! אני לא יודע, זה היה מצחיק, זה הבדיחה. אתה רואה איך הוא לא יכול לסתום את הפה? זה יותר מצחיק מכל הערוץ שלך ביחד. כן. קיצר, אז אני חושב שפשוט כאילו, שהקונטנט של אביליניה מחרמן עלק, מסרטן, וכל מה שספייסי קרפו דניאלה יגידו להגנתם לא יעבוד, כי הם פשוט רמאים מסריחים, שמנצלים ילדים קטנים, בערך האלגוריתם של יוטיוב. חוץ מזה, זה הדעות שלי לגבי... אתה יכול לסתום את הפה, חתיכת בוטנים במזדיינת! עכשיו פלג ידבר, יא בן זונה, סתום את הפה! מישהו יעיף אותו כבר! אשתק. טוב, עכשיו פלג ידבר. אבל... תחזיר לו. יואו. אתם מבינים מה עשיתם עם גיא סלנוב? למה עשיתם לו סאב? למה עשיתם לו סאב? זה מתקע. זה מטומטם, ילד אידיוט. קיצר, פגר. אז מה שבעצם קרה, נראה לי במאי ככה, כן במאי, אז זה היה די מצחיק, כאילו אביאל ודניאלה פשוט נכנסו לטוויטר כזה. אתה יכול לסתום את אתה כזה ילד זבל, אבל אני לא רוצה לדבר, ואתה הורס לו, ואז אתה אחר כך שואל, למה אנחנו מקליטים שוב את הפודקאסט? מעניין למה? כן, כאילו, סתם שתדעו, אנחנו מקליטים הרבה פעמים. בקיצור, אז הם התחילו
אני עושה לו מיוט. אתה יוצא לו מיוט, אני לא יכול תסתום את הפה. לדבר עליו. קיצור, אז מה שקרה זה דניאלה וספייסי פשוט נכנסו לטוויטר והתחילו שם להגן על עצמם ועל הדרך לאיים על כמה אנשים עם חוקר סייבר. תעשה שנייה חוקר סייבר, גיא. הנה, אני מוריד לך את המיוט. תעשה חוקר סייבר. חוקר סייבר! עם חוקר סייבר הדבר היחיד שאתה יעיל בו, גיא. המשטרה. רגע, לפני שממשיכים, אני רק רוצה להקריא, כאילו, דוגמה. אוקיי, נכון. זה דוגמה לאחד הדברים אבלינה רשם כדי להגן על עצמו. פשוט מגיע לך אנשים פה מסכים את הזמן בשביל להרוס לאדם את השם הטוב, תמשיכו להפיץ שקרים. שמעת כמו ילדה קטנה? לא, אוקיי, רגע, לא, אתה צודק, אני אעשה את זה בקול שיותר מתאים לאביאל. פשוט מגעיר לך שאנשים פה משקיעים את הזמן כדי להרוס לאדם את אחי, השם זה הטוב. חיקוי מושלם. זה חיקוי מושלם. תמשיכו להפיץ שקרים. ואז הוא תייג אותי, כי אמרתי שהחברה שלו בת 16 והוא בן 20, מה שנכון. וואי, זה די זה מצחיק כאילו- שהם הקרישו מלא זמן אני לא מבין, כן, אבל אני לא מבין כאילו איך הוא מצפה שמישהו יאמין לו שהוא מקריש את זה כל כך חזק. בוא נגיד מישהו אומר לך, אתה רצחת את אבא שלי, ואתה לא רצחת את אבא שלו, אז לא מפריע לך שהוא אומר שאתה רצחת את אבא שלו. מישהו אומר לך, חברה שלך בת 16, היא בת 16, יא בן זונה, היא לא בת 16, תגיד את זה עוד פעם אחת, אני מזיין אותך. כאילו, מה שגיא מנסה להגיד בעצם, אני זה גם לא שהעובדות הבנתי מה בשטח לא משקרות. ולכל הבורים, נונית וסנקס, ניתן להגיש בקשה במשטרה לצו מניעת הטרדה. אני אשכרה סותם את האף בשביל... כן, אני נשמע שדמיינתי אותך עושה את זה. תקשיבו, הבן אדם רשם איזה 20 טוויטים בהמשכים כאילו על טוב, רגע. ומה? ננשום עמו גיא, ננשום עמו. אוקיי, רגע, אני רוצה להמשיך להקריא את הפוסט. בדיוק. ניתן להגיש בקשה במשטרה לצו מניעת הטרדה מאיימת בגין חדירה לפרטיות והטרדה שאוסר על הטרדה בכל צורה שהיא כולל בכתב ובטח באינטרנט. תתחילו להבין שרק אתם צוחקים ביניכם ויש גם צד שני שלוקח כל מעשה ברצינות, ואני מקווה לחלוטין שאנחנו הולכים להגיש תלונה. תקשיב, גם אני מקווה לחלוטין. יש פה טוויטים הזויים, זה כמו הילד הזה שחייב להגיד את המילה האחרונה, אוקיי? והוא עושה את זה כל הזמן, כאילו, הוא לא בטוח כל כך בעצמו, אז הוא כזה אומר, אתם מהווים דוגמה כאנשי ציבור, פשוט עצוב שיש וואי, אני מה זה רציתי לדבר על זה. לילה טוב. מה? ואז אחרי איזה כמה דקות, זהו, עניתי לכולם, אחלה, לילה טוב. לגבי גילה של דניאלה, אני מתכוון להגיש תלונה במשטרה מחר עליך, לפני שאני קופץ לבסיס. כאילו, לא יודע למי הוא רושם את זה, כן? הוא רשם את זה כאילו בטוויטר שלו, פשוט... באוויר. כן, בדיוק, פשוט צייץ את זה. לא, אבל זה קורא אותי מצחוק כשהוא רשם, רגע, אני צריך לצטט. החלק העצוב זה שלא אתם, אלא הילדים הקטנים שעוקבים אחריכם ולוקחים דוגמה, כל פעם שצריכים נותנים דוגמה בכללים אחרים ויורדים על מראה של אחרים. לא, ברור, אנחנו עושים את זה, אבל שאתה מקלל ילד ומאחל סרטן לו ולאמא שלו במוח, זה בסדר. אז סבבה לגמרי. אוקיי, שנייה, אני רוצה שנייה לתת קצת רקע למי שצופה, כאילו, היה איזה מריבה בטוויטר בין אסלאם... אני אתן רקע. אביאל בסין בן 20, דניאלה פריד בת 16, זה לא חוקי. תן רקע למריבה בטוויטר, היא מטומטם. כן, אמרנו שזה לא חוקי. לא אמרנו שזה לא חוקי, כן? הוא לא מבין, אתה לא מבין? תקשיב, יש פה, מה שרציתי להסביר לצופים, זה הייתה מריבה בטוויטר בין... כן, בין ספייסי ודניאלה לבין כולם, בגלל שציינו את הגיל של דניאלה ושל ספייסי, מה שנורא עצבן את ספייסי, בגלל שזה נכון, וזה לא בסדר, והוא יודע שזה לא בסדר. הדניאלה הזאתי, שתבינו, היא הגיבה לכל בן אדם שאמר משהו עליה, גם אם הוא סתם כאילו... זה... עוקב אחרי יוטיוברים בטוויטר. רגע, אני חייב להקריא רק את זה.
הנה גיא אסלן, הוא מתבכיין על זה שהשתמשתי בתמונה שלו בסרטון שלי. מזל שכל הטוויטר שלו מפוצץ בתמונות ורוסטינג עליי. תפסיק להגיד רוסטינג, אחי, די. אבל אתה אמרת שם רוסטינג. אבל זה מילה גזעית. מה? אתה אמרת שם רוסטינג. נכון, אבל הוא כתב את זה. זה מה שהוא כתב, זה ציטוט. תקשיב. מזל שכל הטוויטר שלו מפוצץ הבן בתמונות אדם- ורוסטינג עליי. הבן אדם שבר את החוק. תמשיך בבקבוק מספר- קטשופ. הבן אדם שבר את חוק מספר 1 ביוטיוב, וזה לשתף DMs. אין לי שום כבוד אליו. כן, חוק שום הזהב, לא מה? כבוד. חוק הזהב. חוק הזהב, נו. The סבבה. golden rule. יש איזה טוויט שלו, שהוא רשם, נו. אבל אני חושב שהאכלתי את צמאי הצומי מספיק. בכל אף אחד לא ביקש אותך, סתום את בדיוק, הפה. בכל מקרה אני חוזר לחיים שלי, אתם יודעים, לעבוד, לקדם תחביבים כמו יוטיוב ולבלות. מה אמרת? לבלות מה? עם אהובה. That ראיתם את moment חוויה when שלו she בסרטון calls you, האחרון? when he calls you אהובה. 6 לייקים. 6 לייקים אחי. God. ואז שמוק מחוכם עונה לו. א', אף אחד לא ביקש אותך בטוויטר, ב', להגיד בקבוק קטשופ 8 פעמים זו לא עבודה. ג', אהובה, אחות קטנה, מי שם לב? תכלס. ואז דניאלה מגיבה לו. אתה כזה גבר מאחורי פרופיל פיקטיבי. אני מציע שכל השורות של דניאלה נעשה באי רייפ. יאללה, לך על זה. סבבה. אתה הכי טוב. איזה בזה. רעים אתם? אתם ממש רעים. אתם מרושעים. מה? אתם למה? מטמטמים מסריחים. הדעה שלי לגבי ספייסיקה ודניאל, תעזבו אותם בשקט. תנו לחוקר הסייבר לעשות את העבודה. רגע, אוקיי, אני רוצה שפלג יקריא את שמוק מחוכם, ואני אקריא את דניאלה. רגע, חכה. פלג, כדאי לך לשים את כל ה... לקדם תחביבים כמו יוטיוב ולבלות עם אהובה. אוקיי, הנה. תקריא את שמוק מחוכם, תקריא את התגובה של האלף בית ג'. א', אף אחד לא ביקש אותך בטוויטר, ב', להגיד בקבוק קטשופ 8 פעמים זאת לא עבודה, ג', אהובה, אחות קטנה, מי שם לב? אתה כזה גבר מאחורי פרופיל פיקטיבי. לא הבנתי מילה. כשהוא אומר פיי זה פשוט כן, זה מתפוצץ לך באוזניים, משהו הזוי. אתה גבר. תגיד לא הבנתי מילה. היפופוטם. תגיד פפרוני. לא בסדר עם הילד הזה. טוב, יאללה, תקריא את התגובה של שמוק. פיקטיבי שווה דמיוני. אני די בטוח שהחשבון שלי לוקח קצת מידע מהמאגרים של טוויטר, מה שמוכיח שהוא אכן אמיתי. אני חושב שהתכוונת להגיד אנונימי. אתה די אנונימי בצורה אחרת, כי לא יש מישהי תחת השמוק מחוכם. התפוצצו לי האוזניות. אף אחד לא מבין מה אתה אומר. מה אתה רוצה? טוב, נראה לי שזה היה מספיק מהטוויטר שלהם. כן. זה היה די מצחיק. הכנתי עכשיו טוויט- תביאו דעות טיפה, תביאו דעות. תקשיבו, הכנתי מלא מימס כאלו. לא אכפת לנו. תביאו מימס דעות. ועוד לולס כאלה ואחרים. לולס זו ו-XD. בערוץ שלי, פלג די. לולס פלג די שתיים. שתיים. לא אחד, שתיים. בקיצור, אוקיי. אז הכנתי מלא מימים כאלו. די מצחיקים, מימים. אני מצאתי אותם מצחיקים, חבל שהם לא חשבו שזה מצחיק. אוקיי. ספייסי ודניאלה אוקיי, ותגיע לפואנטה. ואז דיברתי עם אביאל, והוא אמר כזה, טוב, תקשיב, אני לא אגיש נגדך תלונה במשטרה. ו... תודה אביאל, לא. או אל רחום שכמוך. תודה. אם תסיר את תקשיב. המימס ואת כל הטוויטים שלך עליי, אז אני כזה סבבה, מחקתי הכל, שאגב חבל שלא אפשר- שמרתי לפני. משהו מעצבן אותי פלג. מה? משהו מעצבן אותי, אני חייב להגיד. דקה אחת. תקשיב. אז דקה אחת. רק תן לי עד הסוף. דקה אחת. ואז כזה דיברתי איתו, והוא אמר סבבה, אני לא מרגיש תביעה. ואז דניאלה שלחה לי, עשיתי בלוק לדניאלה וספייסי בטוויטר כדי שאני לא אראה אותם. ניסיתי כזה, עשיתי להם בלוק מכל מקום. אוקיי? כדי שאני לא אראה אותם, לא אתעסק איתם יותר, וזהו. אז באתי לעשות גם בפייסבוק, שנייה לפני, דניאלה שולחת לי הודעה, רק שתדע שאני עדיין עומדת להגיש עליך תלונה. עם חוקר... כאילו, מה, מאיפה את? למה? מה, את בסדר? ומפה לשם,
עבר כמה זמן? חודשיים מאז... אתה פגעת בי בחבר שלי, זה לא מקובל. חודשיים מאז התלונה, ולא ראיתי כלום, אוקיי? כן. וזה היא גם רשמה לי, זה שחסמת אותי בטוויטר, זה לא אומר שאני לא אוכל לראות את זה. ברור לי שאת תוכלי לראות את זה, אני לא מפגר. נשמה. למען הפרוטוקול היא חסמה אותי בטוויטר. בסדר, היא חסמה אותי, תקשיב, היא חסמה אותי, ואז היא רצתה להגיד לי עוד משהו, אז היא הורידה את החסימה, ואז אני חסמתי אותה. דניאלה, כולנו יודעים שאת ואביאל, מההתחלה לא הגשתם דבייה, אוקיי? בעובדה שאביאל, אל הרחום, פתאום מגיע עם היציאה הזאת של, אוקיי, אז אני לא אגיש עליך ועל המימים החוקיים שלך תלונה במשטרה ויגיע אליך חוקר סייבר הביתה, אבל תוריד את הממים החוקיים שלך. ואתה כזה, למה שאני אוריד את המימים? מתאים רצח ומבדרים בני אנוש, למה? ואז כאילו, ואז דניאלה פתאום בא אליך עם היציאה הזאת של אני מגישה עליך תלונה, God damn it, אתם לא מתואמים בשיט, אתם לא מתואמים בשיט. בולבול בתחת. יאללה, דבר. וואי, כן, אז דניאלה וספייסיקרב לא מתואמים בשיט, אוקיי? ואז הם כאילו, הם רושמים כזה ציוצים כאלה של, איך אני אסביר את זה? כאילו, אנחנו הבאנו דברים מהשטח, אנחנו הולכים לתבוע את כולכם. יש לנו עובדות. לא, אתם לא, אתם המצאתם הרגע שאתם הולכים לתבוע, אתם רוצים להבהיל את פלג, מה שלא הלך לכם בכלל, ולפלג יש מימים חוקיים, מימים זה דבר חוקי, אז כאילו, מימים זה דבר של ישראל, מימים זה אכן חוקי. מימים זה חוקי. מימים זה חוקי. בסדר, תקשיב. הומור שחור למינהו. כאלה. וואי, היה איזה שרשור כזה בין דניאלה ומאור, סנקס, והם דיברו כזה, והיא פתאום רושמת, אתה שנה שלמה מדבר על חבר שלי בטוויטר, ויש לנו הוכחות. שקט. והיא כל הזמן כזה אומרת, עכשיו בבקשה תניח לי, תעזוב אותי. ואז גם, כן, ואז היא רשמה כזה, יש לי יותר מדי צילומים של זה, בבקשה תשחרר ממני. כאילו, היא באה לשם, מה היא רוצה? היא באה לטוויטר, אף אחד לא בקטין. זה כמו ללכת לבר, לקרוא לכולם בני זונות, תעזבו אותי, אוקיי? לא עשיתי כלום, שחררו. מה להם כזה? שחררו ממני. מה עשיתי? מה אתם רוצים? זה כמו הילדים האלה בבית ספר, שבוא נגיד מישהו מחטיף לך מכות רצח, ואז המורה כזה בא אליו, אבל מה עשיתי? מה? לא, זה לא קשור בשיט. זה לא קשור בשיט, כאילו בשום מובן זה לא המטאפורה טובה בכלל, אתה באמת ילד כושל, כאילו אני לא מבין איך, אתה ממש בעיה עם קונדום, כאילו קונדום קרוע, אתה מבין? למה אתה אומר לי דברים כאלה, רועי? כי זה נכון. זה לא, זה לא נכון. זה נכון. אם זה לא נכון, לא הייתי אומר. לא, זה לא נכון. טוב, נעלבת? כן, די. תן לך חיבוק. אתם מבינים? אני רואה פה מלא טוויטים שדניאלה הגיבה עליהם. יש איזה טוויט אחד של נונית, מורן, שהיא דיברה על זה שהיא קראה לצופים של הנאצים. כן, זה קרה. והיא מגיבה לה כאילו איזה 5 פעמים. זה לא יאמן. אחר כך היא רושמת לה גם, את ילדותית שלא מבינה מה זה אדם שמבקש סליחה וממשיכה לטחון מים בשביל צומי. ברא. נראה לי שהיא כאילו חושבת שהיא כס המלכות של היוטיוברית הכי גדולה. אני טובה מרוב הבנות בארץ. יותר מקריסטינה לא נראה לי. קריסטינה מזיינת אותך עם B90 נראה לי. את מי העיפו כדי לשים את התחת השמן שלו שם? מה? דניאלה? העיפו מישהו כדי לשים את דניאלה שם, את מי העיפו? קריס, סתם לא. מישהו אמר קריס. מישהו אמר קריס? וואי, זה לא הייתה בדיחה שלנו ממש מזמן עבר. ואני אוהב גם שכזה צייצו, עשו כזה ריטוויט לטוויט של דניאלה, וכאילו אף אחד לא יכול לראות את זה, כולם רושמים כזה בתגובות, מה זה אומר? היא חסמה אותי. גם אותי, אח. כאילו. אחים לחסימה. נשבע, שער הדיסקורד. קהילות החסומים על ידי דניאלה. אלה שדניאלה חסמה.
קהילת דיסקורד. פתאום כולם כזה, אחי, מה, גם אתה נחסמת? כן, אחי, חסמה אותי, אבל מה זה קשור, אחי? אתה לא מבין. אמר לי, הבן זונה חסמה אותי. נראה לי בסרבר דיסקורד של דניאלה יש יותר חסומים מאשר משתמשים. אז בואי דניאלה שנייה, אני חושב שאני היחיד אי פעם בכל הקיום של כל הזמנים, שגררתי את אביאל להגיד לך תזדיין. וואו, אחי. יואו, אתה כל כך עצבנת אותו. הוא אשכרה שם לך תזדיין. מה? כאילו, אביאל הוא סופר חנון, נכון? אבל הוא לא ירשום לך תזדיין. כי הוא השפעה לילדים. כן, לא, זה מוגזם יחסית אליו. הוא פמילי פרנדלי, שכחתם? לא, זה אחרי הפוסט הזה של פשוט מגעיל איך שאנשים פה משקיעים את הזמן. אז אמרתי לו, חס וחלילה שהפצתי עליך שקרים, דיברתי על הסמך והדלת חברים שלי מהגן. לך תזדיין! מאוד מצחיק להרוס למישהו. אוי, נחנקתי. אני מת פה. אני לא יכול. אתה תזניע את אביאל שוב. לא, רגע, חיכו. אני עושה את זה עם אי-רייבס ממקורות מתאימים. לך תזדיין! מאוד מצחיק להרוס למישהו את השם הטוב להפיץ על השקרים. אתה אדם מגעיל ברמות, וזה רק מראה כמה צדקתי וכמה חולנים ולא אנושיים אתם. ואז שלחתי לו תמונה של טריגרד, ואז הוא אמר, מאוד משעשע! אחי, אני מקווה שמאוד שייצא משהו בתמונה ויפתח התיק. אז תראי איך גול תמיד עם הוצאת הדיבה. וואי, תקשיב, אתה צריך להפסיק. לא יכול. די, כמה אפשר לרדת על אביאל, יא בן זונה, די, כמה. הרבה אפשר. הוא מרים להנחתה, אחי. לא, אתם יורדים עליו, אתם עושים לו סייבר בולינג. חוקר סייבר דלת של אביאל, אל תגיש עליי תביעה אחרי הסרטון הזה. אביאל, אני מעריך אותך לעומת שני האוטיסטים האלה. לא, אני הכי מעריך אותו. שקלט, יש לי מכתב בשביל אביאל. אביאל, תקשיב. לא, תעשה את זה גם בצורה של מכתב. אביאל היקר. בדיוק. אני באמת בעדך. תפסיק עם הטרנדים. די. תפסיק עם הסרטן בטוויטר. מה קורה אנשים? כאן ספייסינג ואני כאן בעוד פרק של סיפור לפני השינה. זה די מאהב, זה מצחיק, אבל לא משנה. תמשיך עם המכתב. כן, תקשיב, ספייסינג קאפ היקר. תעשה את זה בצורה רשמית, גם תציג את עצמך. שלום, שמי רועי. אני עושה את זה אחר כך. זה המכתב שלי לספייסינג קאפ היקר. אני מאחל לך סרטן. חוץ מזה, אני חושב שמגיע לך באמת הערכה גדולה לדברים שאתה עושה ביוטיוב, וכמובן שהרוב בטרנדינג, אבל לא משנה. רצינו להגיד לך תודה. תודה רבה על הכל, על התגובות, על הערכה כלפינו, תעשה אותי, על זה שאתה עושה הכל מהכיף שלך! לך תזדיין! די, שנייה, לא סיימתי. ועל זה שאתה באמת בן אדם שאוהב, בן אדם שיודע להביע חיבה. מאוד משעשע. אני חושב שגם מביע את העמדה של דניאלה כלפי זה. אוקיי, ותודה רבה לך על הזמן. בסדר. סבבה, תמשיך להתחכם. הוא פשוט מצטט אותו. אני מצטט אותו, זה עשוי מציטוטים שלו. אני אוהב את הטוויטים של אביאל, כאילו שהוא רושם 3 ימים לפני שהוא הפסיק לדבר בטוויטר. טוב, סיימתי בטוויטר. ממני רועי. 3 ימים אחרי שהוא אומר שהוא מפסיק להיות בטוויטר. לך תזדיין! קיצור, הוא רשם כזה, טוב, סיימתי עם הטוויטר, היה סיבוב כיפי להראות איך כולם פה היפוקריטים, צבועים ומגעילים. הייתי שמח לעבור גם על חבר'ס אחרים כמו נייט והחברים. ואז כזה, הגיבו לו ביי קימסטאר, אתה חצי, ועוד אחד, אתה חצי קוקסינל. אתה חצי. חלוק כזה, לא יגיב, הוא גם גם פודרת בטוויטר. אני רוצה לדבר ברצינות על משהו שאני באמת דואג לו. המצח של ספייסי, אני לא חושב שזה אמור להיות כל כך גדול, אביאל, ברצינות. אני חושב שיש לך שם גידול, ואני ממליץ לך באמת ללכת לראות זה. כי מצח... הוא גרד אותו המון! הוא גרד אותו המון בסרטון עם העין. הסרטון הזה שקראו לו עין, פשוט גרד את זה המון. יכול להיות שיש לו סרטן שם. אבל זאת האפשרות, אבל תראו בתמונת פרופיל של הערוץ, הראש שלו פשוט זאת ביצה. הראש שלו זה ליטרלי ביצה. תראו את זה. למה אתה יורד עליו אבל? אני לא יורד עליו, אני דואג לו. הוא נראה טוב.
וזה הצבא החריף שלי! אומייגאד, הם רצים. דניאלה! דניאלה, זה רץ אליי! דניאלה! דניאלה זה רץ עליי. דניאלה, זה רץ אליי! וואי, שלח לי את זה אחר כך, אני אעשה מזה. מתחבא מאחורי חברה שלו, שהיא בת 14. היא עדיין לא נודע, מה? טוב, נראה לי שנסיים פה, כי אני רוצה ללכת לאכול סושי. אף אחד לא באמת אכפת מגיא, קיצר. אני הלכתי כן, אני גם אלך, תודה רבה שצפיתם, אני הייתי רועי. אני הייתי גסטרום, זה היה פלא וזה היה דפני קוקי ואנחנו היינו אשכנזים, יאללה ביי. אבל לא אמרת לעקוב בטוויטר אל תשכחו לעקוב בטוויטר ובטוויץ' אני הייתי גסטרום, זה היה פלא ובאינסטגרם. דורפן וזה דפני קוקי, תעקבו תעקבו בטוויטר ובסאונד קלאוד, תעשו אינסטגרם, that's סאב. my favorite ones yet. Nice job, team. תעקבו באינסטגרם, בטוויטר, בפייסבוק, במייספייס. That's my favorite ones so far. Nice job, team. סוף, we are mining diamonds. טוב, יאללה, אני חותך, ביי. יאללה ביי. זהו, סיימת להקליט? לא, עדיין לא? עכשיו.